פנו אליך סטודנטים ואמרו לך שהם נדרשים להגיע ולצפות בסרט? נכון, סטודנטים פנו אלינו, תנועת אם תרצו בהקשר הזה, הם אמרו שהם פשוט נדהמו לקבל את ההודעה הזו מהחוג לחינוך. והדבר הזה פשוט דהים לא רק אותם, גם סטודנטים יהודים וגם ערבים אמרו שהם לא מבינים מה הקשר בין חוג לחינוך לבין הסרט הזה, שכמובן מעורב פה הרבה מאוד הכפשות כלפי המפעל התיישבות, וצריך לבוא ולהגיד, כמו שאמרת, ירמי שיגבלום שבעצם מעורב בהכנת הסרט הזה, הוא מרצה שם בתוך המכללה למינהל, זה מריח מאוד מאוד לא טוב, והסיפור הזה מבחינת ניגודי עניינים וכולי, שמרצה בתוך המכללה בעצם איך שהוא מקדם לכאורה הסרט שלו בקרב סטודנטים, ושוב בחוג לחינוך, ואנחנו שואלים איך יכול להיות שבאים ומנסים להכניס מידע פוליטי, סרטים פוליטיים לאנשי החינוך של המחר. הרי אם למשל היינו רואים איזושהי הקרנה של סרט שמחייבים סטודנטים לחינוך לראות למה חשוב להקים מחדש את גוש קטיף ולמה צריך להתיישב מחדש ברצועת עזה, אני מניח שהייתה כמה סערה גדולה בעיתון הארץ וכל מיני קולגות שלכם בערוצים אחרים. אנחנו לא מבינים איך עושים דבר כזה ובאים ומשילים מסרים כאלה לאנשי חינוך.